טוב, שלום לכולם, אחר הצהריים טובים. שמי גוסטבו מש ואני חבר הנהלה באיגוד האינטרנט הישראלי, ואני שמח לברך אתכם על נוכחותכם בערב עיון מאוד מאוד מעניין ומאוד מאוד אקטואלי, שבו נעסוק בשני דברים שצריכים ללכת ביחד, לפחות מנקודת מבטי, טכנולוגיה וחברה. מכיוון שהערב היום עוסק ואחד מהתחומים המרכזיים בחיים אזרחיים, בספרות מקובל השם של אי-דמוקרסי, כלומר השימוש של מערכות של תקשורת ומידע לטובת הגברת המעורבות של האזרחים בתהליכי קבלת החלטות. אז יש לנו מצד אחד את האלמנטים של חיזוק הדמוקרטיה, חיזוק הדמוקרטיה המשתתפת, ומצד שני הניסיון לעשות שימוש במערכות טכנולוגיות בשביל להגביר את המעורבות הזאת. כמובן שאחרי ההגדרה הזאת הבעיות רק מתחילות. יש המון המון בעיות שאני בטוח שהתייחסו היום בתחום הטכנולוגי, ובתחום החברתי, זה התחום שאני קצת יותר מבין, יש לא פחות בעיות. להזכיר כמה בקצרה, בעיות של להביא את המידע השלטוני לידיעת האזרחים, כאשר לאזרחים יש רמות שונות של תובנות ומיומנויות, וכאשר לשלטון לא תמיד יש רצון להביא את המידע. אלה חלק מהבעיות ואני באמת לא רוצה להרחיק בהם. אני רק רוצה לומר שאיגוד האינטרנט ישראלי מאוד שמח להריח את הערב הזה. האיגוד הוא ארגון שפועל לחיזוק של השימוש של האינטרנט בחברה הישראלית, גם באמצעות פעולות רבות של ניהול התשתית הטכנולוגית של האינטרנט, פעולות רבות בהנגשת האינטרנט לאוכלוסיות מקופחות בחברה, פעולות רבות בחינוך האוכלוסייה לשימוש נבון באינטרנט, רק בשביל להזכיר מעט מהדברים שאנחנו עושים, והאיגוד באמת עושה המון, ואני מאחל לכולנו שנשכיל מאוד, ואני בטוח בכך, אחרי שני הפאנלים של היום. תודה רבה, ודימיטרי, מה שלך?